הם התחילו את דרכם המשותפת בחדר קטן ברחוב צדדי בתל אביב, עם שרטטת אחת שתפקדה גם בתור מזכירה. עם השנים הם גדלו, והיום במשרד שמונה 16 איש, הם מתכננים בתי יוקרה, מרפאות, לובעים, בנייה רבויה ואפילו ארמון באפריקה. שלום לכם, חנן פרי ושלום דוידוביץ'. שלום, שלום. בואו נדבר קודם באופן כללי, במה עוסק המשרד שלכם? אנחנו בעצם מתעסקים בכל פן האדריכלות ועיצוב הפנים. אין לנו איזושהי התמחות מיוחדת או מסוימת, ולכן בעצם אנחנו נקרא לזה יותר כמו סופרמרקט, שיש בו את כל המצרכים, ובעצם הוא מתעסק גם באדריכלות, כלומר גם בבנייה, בתכנון של מאלף, וגם בקטע של הטף, כאילו עד המזוזה, המגבת והתמונה על הקיר. ואנחנו עובדים עם הרבה חברות שעוסקות בנושא הרכב, אנחנו עושים להם כעיקרון אולמות יצוגה, ואנחנו עושים להם, וזה הגיע למצב כזה שכבר אנחנו מתעסקים איתם יותר בנדלן, כי לחברות האלה יש גם נדלן. העיסוק הזה הוא עיסוק, אני אגיד, מאוד מעניין, או פן אחר. אתה לא מתעסק, קודם כל אתה לא עובד מול לקוח פרטי. אתה עובד מול לקוח עסקי, דינמיקות אחרות. אתה עובד גם מול החברות הבינלאומיות, כי לכל חברה יש את הכללים שלה ואת כללי האחידות שלה. כל חברה רוצה למתג את האולמות שלה בצורה אחידה בכל העולם. כל פעם זה משתנה, כל פעם זה מתחדש. זה שוב פעם לקחת את אותם כללים, את אותה שפה שהכתיבו לך, ואתה צריך לתרגם אותה או ליישם אותה במגרש שלך, בשטח mm-hmm. שלך, הנתון שלך. אם זה אולם גדול, אם זה אולם קטן, אולם גבוה, אולם נמוך. קשיים של התאמה לרגולציות כאלה ואחרות. אז זה שוב פעם התעסקות בעיצוב ומציאת הפתרונות. היופי בתהליך התכנון, היופי בזה, זה לא שמגיעים אליך עם תוצאה או מגיעים אליך עם דרישה שהתוצאה ידועה מראש. לפעמים ההתפתחות בתהליך התכנון, ההתפתחות של תהליך התכנון גורמת לתוצאה לצאת. שזה באמת הקסם היצירתי. שזה הקסם היצירתי וזה הסיפוק, ולא תמיד זה איזשהו פתרון היסטרי. לפעמים הדבר הקטן ביותר שגורם לתוצאה, לטוויסט הגדול. ואתם בונים גם בתים פרטיים וגם מבני ציבור, הרבה בתים פרטיים, לא? כן, הרבה בתים פרטיים, הרבה למגזר הפרטי, זאת אומרת לקוחות פרטיים. בשנים האחרונות בעצם התחלנו גם לטפל בבנייה רוויה, בבניינים, במגדלים. מה למשל? וילות בשמיים. כמו שאנחנו באיזשהו מקום בונים וילות על קרקע, אנחנו, אותם וילות אנחנו בונים על השמיים, בשמיים. מכיוון שהיום רוב המגדלים שנבנים, התמזל לנו המזל, והלקוחות שלנו הם לקוחות כאלה שהם קונים שטחים במגדלים. שטחי, זה לא מדובר על דירה של 4 חדרים או 5 חדרים, לפעמים זה חיבור של קומה שלמה. ואז באיזשהו מקום מתייחסים לזה כבילה בשמיים, מכיוון שאנחנו מקבלים את זה כמעטפת. אנחנו רואים את הסיפור כרצפה, תקרה, אנחנו ממלאים את הדירה הזאת בתוכן, מחלקים אותה, ומחלקים אותה לפי צרכים של הלקוח, אנחנו מחלקים אותה בהתאם לטעם של הלקוח. כמובן שאנחנו, הוא נעזר בנו מאוד, אנחנו מכוונים אותו מכיוון שהדברים הם לא תמיד ברורים לו, הוא לא תמיד מכיר את הנושא. אתם יכולים להגדיר את השפה הארכיטקטונית שלך? אני יכול להגדיר דבר אחד. לי יש טעם מסוים, אבל אני מאמין שכל סגנון, כשאתה בונה אותו ועושה אותו נכון, הוא יכול לראות טוב ולהיות מוצלח. אז אתם מערבבים גם אפשר להגיד בין סגנונות? לא מערבבים בשר עם חלב. מה זה אומר? זה אומר ש...
אם אנחנו מדברים על סגנון אדריכלי, או סגנון בכלל, זה שפה. ושפה יש לה תחביר, יש לה כללים, יש לה אותיות ומילים, ואי אפשר, בכל אופן באמונה שלי, לערב א' עם ב'. אם בונים בית בסגנון מודרני, אז משתמשים בכללים ובעקרונות ובשפה המודרנית. אם בונים בית קלאסי, אז לומדים קודם כל מהם הכללים הקלאסיים. ברגע שאנחנו מתייחסים לזה, ברגע שאנחנו עושים את זה בצורה הנכונה, התוצאה והפרויקט יוצא נכון. אם התחלת על ההרמון בניגריה ודיברת על ההרמון, בעצם ההרמון זה איזשהו משהו שהוא פרויקט יוצא דופן ברזומה של הפרויקטים שלנו, גם בקנה המידה שלו, ובייחוד או בעיקר בסגנון שלו. זאת אומרת, נעזוב רגע אחד שזה גיאוגרפית רחוק, עם לקוחות איך באמת הגעתם להרמון דרפי? אני קצת אספר לך, כי אנחנו הגענו להרמון דרך חברה ישראלית, שהמליצו עלינו לאיש עתיר נכסים בניגריה, והוא בדק גם אותנו, והוא בדק גם מספר אדריכלים, משרדי אדריכלים בעולם. ואנחנו מצד אחד עשינו דבר שהוא טוב ומאוד, אבל הוא בסופו של יום מתברר שזה טעות. אנחנו הכנו לו פרזנטציה של הארמון, איך יראה הארמון, והוא כל כך אהב את הפרזנטציה שאנחנו חייבים להידבק עכשיו למה שאנחנו עשינו. עכשיו, מה שקרה, אנחנו לקחנו חלקי דברים, חלקי שטיחים, כי לא היה בספרייה שדברים שרצינו לא מכיש לו, ולקחנו וחיברנו מפה ומפה ומכאן ומכאן. אז מה תעשה עכשיו? הבעיה שהוא הולך עם סרט של 6 דקות, והוא יראה את זה לכל המקורבים שלו, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. I want it like in the movie. וואי. ואנחנו מסתובבים בעולם ומדביקים מפה ומשם, we're doing it like in the movie. כמה? 12,000 מטר. 12,000 מטר. בנוי. בנוי. לא יאומן. על 35 דונם. אני לא יכולה להתחיל לדמיין כזה גודל. עכשיו, גם אם היית שואלת את שלום או אותי, אם באיזשהו מקום אנחנו, זה משאת נפשנו לבנות את ההרמון הזה, וזה הסגנון שלנו, היינו רחוקים, לא, בכלל זה לא עלה על הראש. אבל היום שאנחנו בתוך העניין הזה, זה מאתגר בצורה בלתי רגילה. זה נשמע כמו הרפתקה מגניבה לגמרי. כן, זה מאתגר בצורה בלתי רגילה. זה כמו לבלוד את דיסנילנד. לא רק זה, גם אתה עובד מול מנטליות שונה. מנטליות, הניגרים הם שונים. באיזה אופן? יש להם את כל הזמן שבעולם. הוא יכול לקבוע איתך פגישה בשעה 8 בבוקר, כשכבר הגעת אחרי יום נדודים בין מדינה למדינה, והגעת בסופו של עניין. זמן בדואי כזה. ואז הוא קבע אותך ב8 בבוקר, והוא מקבל אותך ב6 לפנות ערב. וזה בשבילו מאוד רגיל ומאוד. זה המנטליות, יש להם הרבה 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 זמן, והכל בשלבים, והכל בלאט לאט, והכל באיזי איזי. ואנחנו מתמודדים עם זה, אבל בכיף לנו. כמה אתם מנסים כאדריכלים לזרום עם הלקוח או לקחת אותו לצד שלכם ברמה של הפתרונות, של הטעם, של ההבנה? אם זה הלקוח הניגרי, אין לנו בכלל מגע איתו. יש לנו רק עם העוזרים שלו ועם העוזרי עוזרים שלו, וכל היתר זה עובר. זה כאילו המשחק של טלפון שבור. אבל גם עם זה למדנו להסתדר. עכשיו, אם את מדברת על לקוחות שאנחנו עובדים כאן בארץ, אני לא לזה, אנחנו משתפים אותם בהליך. אני רגע אחד אוסיף, זה כמו שחנן אומר, אנחנו משתפים בהליך, ומקודם הוא אמר, בעצם אנחנו זורמים עם הלקוח, ובעצם הוא שותף לתכנון. אבל חלק מהעבודה שלנו או מהתפקיד שלנו, לא עבודה, חלק מהתפקיד שלנו כמתכננים, באים אלינו גם כמומחים. זאת אומרת, באים אלינו לא על מנת לעשות לך או לתכנן עבורך מה שאת רוצה, רק. כמובן להגשים את החלום, אבל בצורה הנכונה. זאת אומרת, חלק מהעבודה שלנו, אחד,
זה לתרגם את החלום של הלקוח, לתרגם את הרצון שלו למעשה, אבל להוסיף ולהשביח ולעשות את זה בצורה נכונה, ולתת את האמיתות האדריכליות שלנו. יש לכם המון לקוחות שחוזרים אליכם עוד פעם ועם דור ההמשך? אנחנו מאוד גאים בזה. אני גם אספר לך, יש לנו לקוחות שעשינו להם את חדרי הילדים. לקוחות שהם היו ילדים, את חדרי הילדים. היום הם בעלי חברות נדל"ן, ואנחנו בונים יחד איתם גם את הבתים הפרטיים שלהם, וגם שותפים במגדלים שהם בונים. זה אפילו מרגש, לא? כן. מה ההבדלים המהותיים בין הארכיטקטורה של היום לנניח לפני 100 שנה? קודם כל טכנולוגיה. טכנולוגיה נתנה לדיור, שינתה את פני הדיור. אם פעם טכנולוגית היה אפשר, או בנו, בואי נגיד ככה, מבחינה טכנולוגית בנו בתים נמוכים, או בתים או בבנייה רוויה לא עלו מעל 3 או 4 קומות, כי לא היו מעליות, או כן היו מעליות והן היו יקרות וכו'. היום הטכנולוגיה מאפשרת, קודם כל מאפשרת לבנות את הבתים בצורה אחרת, עם חומרים אחרים, הרבה יותר איכותיים. והרבה יותר מהר גם. אז הטכנולוגיה מאוד שינתה את האסתטיקה. היום עם הטכנולוגיות של היום את יכולה לעצב אלמנטים קלאסיים ולחזור בעצם ללוק של, של, של המאה ה-19, כן, היום רטרו יש כמעט בכל ויותר בקלות מאשר בתקופת הביניים, כן? כי פעם כשעשו את הפיתוחים מסביב לחלון או מסביב לחלון מאבן את הפיתוחים וזה, היה צריך סטט, לשבת ולסטט. אחר כך כבר לא היו את הסטטים, הם היו מאוד מאוד יקרים, ובגלל זה האדריכלות המודרנית עברה לקווים הפשוטים והנקיים והחלקים. היום תיאורטית אפשר לחזור עם הטכנולוגיות של היום, עם הדפסות תלת מימד או עם השטנצים ועם הבנייה הטרומית וכולי, אנחנו יכולים לחזור לאלמנטים ההם. ולאורנמנטיקה, בואו נקרא לזה ככה. השאלה אם רוצים לחזור, השאלה אם מתי רוצים וכולי. כל החדשנות הטכנולוגית שיש, איך היא נכנסת לתוך המעשה הארכיטקטוני שלכם? אחד מהתפקידים שלנו כאדריכלים ללקוחות פרטיים, זה להציג להם את כל מבחר ומגוון האפשרויות והאופציות. אני אתן לך דוגמה, אנחנו תמיד נותנים ללקוחות ותמיד הם מתלבטים ללקוחות שבונים בית חדש ומשפצים את זה. האם לעשות בית חכם כן או לא? שזה תקציב לא קטן, זאת אומרת, זה איזשהו בדג'ט שנכנס לתוך העניין, והוא מתלבט, ובעצם היום אני חי בבית לא, ללא חשמל חכם, או לא בית חכם לצורך העניין. ואז אנחנו תמיד נותנים לו את הדימוי מעולם הרכב הפעם. זה הוא נותן, והוא צודק. כשאתה קונה רכב חדש, מישהו שואל אותך היום אם אתה רוצה חלונות חשמל או נעילה חשמלית? המכוניות מגיעות עם זה. הטכנולוגיה התקדמה לאיזשהו שלב מסוים, ואתה לא יכול, אין לך טלפון? ובית חכם אומר בהכרח שהעיצוב יהיה מודרני? לא, בכלל לא. אני אבל אגיד לך מה עוזר מבחינת עיצוב בית חכם. דבר ראשון, בית חכם זה נוח, זה הרבה יותר נוח. אתה בכפתור אחד או בשלט אחד, אתה שולט בכל הבית, כן, במערכות האודיו. אני מוכרחה להגיד לך שאני לא מבינה למה חייבים להדליק את האור מהסלולרי, למשל. בית חכם הוא בית הרבה הרבה יותר נוח. זה לא שיגעון של אף אחד. ברור. אתה לוקח, וזה לא דווקא בסלולרי, אתה שולט בכל המערכות. אתה לוחץ על הכפתור אחד, ולפתע פתאום הטרסים יורדים. ולפתע פתאום האור נחשך כמו בבית קולנוע. אין ספק שזה מאוד. המסך נדלק ואתה רואה טלוויזיה. הכל בכפתור אחד במקום לחפש את השלטים. כמה יהיה לקליינט שיש לו מוגבלות תקציבית מענה אצלכם? אני אגיד לך. היום פשוט זה מדהים. מה שקורה היום בנושא של השוק שאתה יכול לרכוש בו דברים. היום באיזשהו מקום יש חומרים חדשים. אם הבן אדם מאוד אוהב שיש, והפלטות של השיש הן מאוד יקרות. היום יש לו תחליפים. יש היום גרנית פורצלן, שזה 1.5 מטר על 3.
שאתה פשוט, זה נראה שיש. גם כשאתה נוגע באותו חומר, זה נראה שיש. יש היום תחליפים. יותר זולים. הרבה יותר זולים, וגם הרבה יותר נוחים. כל שזה מתפתח, זה נעשה גם יותר זול. זה מתחיל מספר מסוים, חברה ראשונה שמפתחת, ואז כולם מתחילים לחכות, ואז המחירים מתחילים לרדת. זאת אומרת, יש מודולציה. זה לא רק יותר זול, זה גם יותר נוח לעבודה, מכיוון שזה לא תופס מקום. כל החומר שאני מדבר איתך הוא בין 3-6 מילימטר, וזה בא לפי מידה. אז היום הלקוח באיזשהו מקום, יש גם מבחר מאוד גדול ותחרות מאוד גדולה, והיום אם אנחנו, יש לנו את הכוח להביא ולדעת ולהביא את הלקוח למצב שהוא יכול לקנות דברים בעצם לתקציב שלו. זה כנ"ל בבית חכם. זה מאוד מעודד. כן, בהתאם לבית חכם וכל דבר אחר. המשפט שאנחנו תמיד אומרים, סליחה, שאנחנו אומרים ללקוח, זה קודם כל תוכנית היא תוכנית היא תוכנית. זאת אומרת, בא לקוח ואומר, רגע תקציב, רגע תשים את התקציב בצד הזה. בוא נעשה, בוא נשתחרר מהמגבלה של התקציב. זה מגבלה. זה נשתחרר. נשים אותה בצד, זה לא שנשתחרר. זאת ההתחלה, המגבלה. כן, אבל, כן, אבל. בואו לא נגביל את עצמנו בשאלת התקציב לגבי פתרון התכנוני. בוא קודם כל נתכנן. אתה נותן לו את כל הריינג'. זאת אומרת, התשובה והגמישות בחומרים. נכון. אני מעדיף כעיקרון שיקח את החומרים הטובים והעיקרים ביותר, כי הם לא רק עיקרים סתם, הם עיקרים כי הם טובים. אבל במידה, ואין לו את האפשרות הכספית, או יש לו את האפשרות הכספית, והוא לא מוכן להוציא את הסכומים האלה, אנחנו יודעים גם להתפשר איתו, ולעשות בחומרים הפחות יקרים, לעשות את הדברים שיראו אותו. סלבדור דלי אמר, אלה שלא רוצים לחכות כלום, לא יוצרים כלום. נצא להפסקה קצרה, אבל לפני כן נשאל אתכם הצופים בבית שאלה, מי יקים את שכונת בני ביתך הראשונה בישראל ואיפה? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת. מטבחי טונצ'לי. מיזוג פלוס, תכנון וביצוע מערכות מתקדמות. מתנת כהנה ABB, פשוט, בית חכם. סיסטון, כשהטבע נכנס לבית. אקסקלוסיב תאורה וריהוט, המשווקת את מערכות התאורה ויה ביזונו. חזי בנק, the spirit of design. יש לכם דור המשך במשרד, הבת שלך שלום עובדת איתכם. איך זה לעבוד עם המשפחה ואיך זה בשבילך לעבוד עם ביתו של שלום, שאתה בעצם מכיר אותה מי שהייתה קטנטונת? אני שמח מאוד שהבת של שלום נמצאת יחד איתנו. אני יכול גם להגיד שבאיזשהו מקום... כארכיטקטית. כי היא ארכיטקטית וארכיטקטית מעולה. ואני יכול להגיד שבאיזשהו מקום אני מרגיש... אני מכיר אותה מגיל צעיר בשל העובדה שאנחנו שותפים הרבה שנים. מילדות למעשה. נכון. ואני מכיר את הילדה הזאת, ואני... זה שיזמתי וביקשתי משלום שהוא יביא אותה, כי היא עבדה במשרד אחר, ואני מאוד, מאוד, מאוד שמח על הרגע. ומה באמת היא מביאה בצעירות שלה? היא מביאה, דבר ראשון, היא גורמת לי לראות יותר צעיר. זה דבר ראשון. דבר שני, היא הקיפה את עצמה בקבוצה של אדריכלים צעירים, והיא מנהלת אותם, והמשרד הפך להיות יותר דינמי, יותר צעיר. לא שאנחנו בתור הסכנים, אנחנו שוקדים על שמרנו, כי ברגע שאתה קריאטיבי, אז אתה הולך קדימה עם הרבה ניסיון, אבל היא נותנת הרבה תנופה. אנחנו נכנסים לתחרויות שלעולם לא נכנסנו, ואנחנו זוכים במקומות מאוד מאוד מכובדים, ראשונים, או באמת בין השלישייה הראשונה. וכיף לך, שלום, שביטך במשרד, ברמה האישית? קודם כל זה נחת, והיא לא באה בתור הבת של,
היא עובדת בזכות עצמה, והיופי של השילוב של, עוד פעם, הניסיון של הבוגרים שלנו, של הצוות הבוגר שלנו, ואנחנו, בשיתוף עם, עם הדם הצעיר, עם הווייב הצעיר, אין ספק, תראי, ב-30 שנה העולם מתפתח טכנולוגית, שיטות העבודה השתנו. אנחנו עוד למדנו עם נייר סקיצה ועיפרון. אדריכלים צעירים היום כבר מחזיקים מחבר, הם לא מחזיקים עיפרון. הם לא יודעים היום, חלקם, לא יודע או מפחד להחזיק עיפרון. או בעצם, אני לא יודע אם מפחד, בעצם זה העיפרון שלהם. העכבר של היום זה בעצם העיפרון של אתמול. הם לא יודעים דברים אחרים. בדיוק, הם יודעים דברים אחרים. איך הכרתם? אנחנו הכרנו על ידי רופא שיניים. הוא ביקש ממני לתכנן קליניקה ברחוב... אנחנו מדברים על לפני 30 שנה. כן, בערך. הוא ביקש ממני לתכנן קליניקה ברחוב מרים החשמונאית. אחר כך נודע לי שהיה לו שותף בשם גם ניצן, אבל ניצן פורר. באחד הימים אני, היה לי משרד קטן מאוד קטן ברחוב בולטימור, יחד עם איזה שותף שהחליט שהוא לא מתאים לו לעסוק במקצוע הזה. שלום יצא מאיזה משרד גדול והחליט להיות עצמאי והתחיל לעבוד אצלו בבית. ויום אחד אני בפגישה אצל הרופא שיניים שניצן ביצ'אצ'ו, והוא מדבר איתי על תוכנית, ואני מדבר איתו על התוכנית. הוא אומר לי, תגיד לי, אתה לא שם שלא תוכנית שלך? אמרתי לו, תגיד לי, אתה לקחת כדור היום בבוקר? זו תוכנית שלי. ואז עשיתי את היד והיה שם כתוב שלום דודוביץ'. מסתבר שהשותף שלו פנה לשלום לבקש תוכנית, והתוכנית הייתה זהה. וואו. אחת לאחת. עכשיו, בגלל שהוא, בשל העובדה שהוא ידע שהוא יצא ממשרד, והוא ידע שבאיזשהו מקום אני נפרדתי משותף, הוא החליט להיות הדבורה ולחבר בינינו. איזה יופי. וזה היה, אגב, הדבר היחיד שהיינו, שזה היה משותף בינינו בנושא התכנות. שם זה נגמר. שם נגמר. יש ירח ויש שמש, יש לילה ויש יום. ולכן אנחנו יכולים, לא, אנחנו אתם... משלימים אחד את השני. או, אז זה מה שרציתי לשאול, אתם כלים שלובים, איך זה באמת עובד? אני אגיד לך, כי אם הייתי חושב בהיגיון, הייתי אומר, אם אני, למה אני צריך שותף שהוא באותו ראש שלי? אבל אז לא חשבתי בהיגיון, וזה כנראה, זה מה שהיה צריך להיות. אנחנו שונים לגמרי, אבל אנחנו משלימים אחד את השני. בהרבה מאוד מאוד. אז זאת התשובה לניסויים מאושרים של 30 שנה. אנחנו לא לוקחים מהנוסחאות. אנחנו גם לא לוקחים את העבודה הביתה. אנחנו לא מתעסקים בחשבונאות. אין בינינו את מי הביא את העבודה, מי לא הביא את העבודה, מי עובד יותר, מי עובד פחות, מי נושא יותר, מי נושא פחות. וזה מחזיק מעמד כבר 30 שנה כמעט. שלום דודוביץ' וחנן פרי, אני רוצה לאחל לכם עוד המון שנים של יצירתיות ובניינים ואפריקה, והמון תודה שהייתם איתנו. תודה גם לך. לפני שניפרד מכם הצופים בבית, נשאל אתכם עוד שאלה. מי נתן לעיר תל אביב את שמה ועל פי איזה ספר? את התשובות תוכלו לכתוב בדף הפייסבוק שלנו, מעצבים תרבות, ואולי לזכות בפרס מתנת. מיזוג פלוס, תכנון וביצוע מערכות מתקדמות. סיסטום, כשהטבע נכנס לבית. MD Proline Solutions. והמון תודה שאתם הייתם איתנו. אנחנו נעצב תרבות גם בשישי הבא, סוף שבוע רגוע, להתראות.